זה כבר מזמן לא דירות קטנות ונעימות לחופשה קצרה באתר נופש מבוקש. זה שוק רווי ופעיל של דירות להשכרה, לתקופות קצרות וארוכות. ותמצאו אותן בכל מקום בעיר הגדולה, לכל קהל ולכל מטרה. ומשבר הדיור, נו טוב, ההיסטוריה רק חוזרת על עצמה. תחזית כלכלני בנק ישראל אומרת שבשנתיים הקרובות צפוי מחסור חמור בדירות והמחירים יעלו עוד. אם לא נעשה פעולה בלתי קונבנציונלית להפסקת הסחרור, איש לא יוכל להגיע לדירה במדינת ישראל. Airbnb, שיטה אחת, פלטפורמה אחת, מתוך לא מעט אחרות. אנחנו נותנים פה פתרון שהוא פתרון שלא קיים בשוק אם אנחנו לא נהיה. יש לו ביקוש. ויש לו ביקוש, והוא ביקוש לא מבוטל. ואם הממשלה רוצה לסגור, יש כבר חזית התנגדות. פגיעה בשני חוקי יסוד מאוד חשובים, זה עתירה לבג"ץ. זה לא שחסר דירות פאר להשכרה קצרה. בכל זאת תל אביב, אתם יודעים, מרכז הארץ. אתם יכולים לראות את המחירים, סדר גודל, אז יש שם הכי גבוה, 269 יורו. יש גם זולים יותר, 159, 169. מרכז תל אביב, ככה זה נראה. זהו, מי שרוצה, ה-Airbnb. אנחנו בדרך לכנס היסוד של בעלי ה-Airbnb, זה מתקיים ממש כאן. בפעם הראשונה, ועד פעולה, זה מה שיש להם, בואו נראה. אז מזכירי הדירות, רבים מהם יזמים צעירים, כן, גם Airbnb, הבינו שמישהו שם עליהם עין. והנה, הם יוצאים למאבק. איזשהו צורך בערוצי התקשורת. אף אחד לא פנה אלינו, דיבר איתם באיזושהי צורה רשמית או מסודרת. מעולם לא שמעתי שפתרון לבעיה זה לסגור עסקים. המחירה מעוררת גל של התמרמרות בשטח, המצוקה מחריפה, לא רק בערים הגדולות, כי גם בערי הפיתוח, כמו בית שמש או קריית גת, שמלאי הדירות שבהן מתחסל. לא ייתכן שממשלה שמאמינה בחופש ובחופש העיסוק, באים וסוגרים 4,000 דירות שבעצם מפרנסים עשרות אלפי אנשים. מכאן, מהחדר הקטן הזה, תצא ההגנה מול האיום הלא ברור, לא ממשי ולא מיידי. כל מי שישתמש בדירות האלה זה לא באמת תיירים אמיתיים, זה הרי ישראלים. זה, אז הדירות האלה מוזכרות לישראלים, לטווחים בינוניים וארוכים, אז אין פה באמת דירות שיזו לשום מקום. אנחנו מרגישים שאיזשהו מקום הכניסו אותנו לאיזשהו מאבק שהוא לא קשור אלינו. אני מצלצל בקשר לדירה. אפשר לקבל פרטים? כמה היא עולה? תל אביב לעולם לא תהיה זולה. נכון. יש פה שטח מוגבל, מספר דירות מוגבל, וכולם רוצים להיות פה, זה גורם לעליית מחיר. אז נראה מה יקרה.